גוגל, לינקדין ומטא. מה שפאנ פקט זה שהיום הם מוציאים עשירית מזה, אז ככה זה מראה לכם כמה השוק משתנה. שלום, נעים מאוד, אני דנית בן סימון, וזאת הבת שלי, אבה מזרל בן סימון. אני אם יחידנית, ולפני שנתיים בחופשת הלידה, שזה אולי לא חופשת לידה גם ככה, אבל גם ככה אני לא יכולה לצאת לחופשה, אני חולת נפש, ובזמן שהייתי בחופשת לידה, אז למדתי על כל כלי ה-AI שיצאו, שזה היה תזמון מצוין, כי בדיוק לפני שנתיים יצאו כל כלי ה-AI, אז תודה רבה, אמה. ואני את המסע שלי בעולמות הטק התחלתי ב-K2View, שם עשיתי מרקטינג ב-Account Based Marketing וניהלתי פלטפורמות של ABM, ומהר מאוד גם ניהלתי קמפיינים ממומנים בלינקדין ובגוגל. לאחר מכן עברתי לוולנט, שוולנט זה ממש בית ספר לניהול קמפיינים, ניהלתי שם קמפיינים בתקציבים של $200,000 בחודש, גוגל, לינקדין ומטא. מה שפאנ פקט זה שהיום הם מוציאים עשירית מזה, אז ככה זה מראה לכם כמה השוק משתנה ומאוד מהר. לאחר מכן עברתי לעבוד באינפיניגו. אינפיניגו הייתי מרקטירית יחידה, הייתי הדימנג'ן, הקריאיטיב והאופס. ושם עשיתי הכל, כל מה שתראו היום, את כל ההצלחות שלי עשיתי מתוך כורח ומתוך הצורך להביא פייפליין ולעשות את זה לבד ומהר. ושם הייתי באמת לונלי, מאוד לונלי. עד לאחרונה עבדתי בוונדיקט כ-Head of Demand Generation ו-ABM, ומה שקרה, כמו שקורה בהרבה מאוד סטארט-אפים, החליטו להעביר את כל ה-GTM שלהם לחו"ל, אבל אל תפקו בשבילי, כי אני עכשיו בודקת המון הצעות מעניינות.